בחיות לחיות, בבקשה. עונת היתושים בפתח, מעבר למטרד היתושים נושאים מחלות ובהן קדחת הנילוס המערבי. על מחקר מעניין בנושא נדבר עם פרופסור משנה נעיל בשרת, שהוא מנהל המחלקה, מחלקה פנימית דלת ומומחה למחלות זומיות במרכז הרפואי העמק. שלום לך פרופסור. שלום רב. מהי קדחת הנילוס המערבי? קדחת הנילוס המערבי היא מחלה שנגרמת על ידי נגיף הנילוס המערבי, נגיף שהתגלה לפני כ-80 שנה באוגנדה, בחלקו המערבי של נהר הנילוס, ומכאן בא השם. המחלה עצמה במרבית המקרים היא מחלה תת-קלינית. כלומר, אנשים לא מודעים של זה שהם חולים. וב-19-20% מהמקרים מדובר במחלה שהיא דמוית שפעת, שמתבטאת בחום, כאבי ראש, כאבי פרקים, דלקת בלחמיות, פריחה, שלשול. אלה תסמינים שהם גם תסכים איתי שהם לא ספציפיים לחיידק זה, לווירוס זה או אחר. בהחלט, ובחלק די קטן מהמקרים, פחות מ-1%, נגרמת מחלה הרבה יותר קשה, שבה הנגיף חודר את רקמת המוח, קוראים לדלקת בקומי המוח, או דלקת של המוח עצמו. אוקיי, תכף אנחנו נדבר על זה, אבל כל יתוש יכול לעשות את הווירוס הזה, או יש זן ספציפי של יתושים שהוא הקרייר, הוא המוביל, והוא רגיש לווירוס, והווירוסים אוהבים אותו, והוא אוהב אותם? לצערי, יש מגוון רחב מאוד של יתושים. זה לא יתוש סוג אחד או אחר, זה מעל עשרות סוגים של יתושים, גם בארץ וגם בעולם כולו. כך שאם היה יתוש אחד בודד, עוד איכשהו יכולנו למנע, אבל הרבה מאוד יתושים גורמים לזה. בארץ זה הקוליקס פיפיינס, זה יתוש מזן מסוים, אבל אנחנו יודעים מעבודות שונות שהרבה מאוד זנים גורמים למחלה. עכשיו, הדבר הזה הוא אנדמי, הוא נמצא באזור שלנו, או באזור של הנילוס המערבי והנילוס לכל אורכו, או שהוא גם קיים, אותו וירוס קיים גם באמריקה, גם באסיה, במקומות אחרים מרוחקים. היסטורית, כשהמחלה התחילה, התחילה באפריקה, באוגנדה, במצרים ודרום סודן, והעולם כולו התוודע למחלה בשנות ה-50, ואז היו מקרים ספורדיים גם בארץ. ובשנות ה-90 התחילה התפרצויות באלג'יריה, בתוניס, ברומניה ובאירופה, ולמעשה התהודה הגדולה ביותר שהמחלה הזאת קיבלה, והנגיף הספציפי הזה קיבל, שלמעשה התחילו להגיע מקרי תחלואה לחוף המזרחי של ארצות הברית. ואז הייתה מגפה מאוד גדולה בשנת 1999 ו-2000, וכשהאמריקאים ראו כל כך הרבה מקרי תחלואה ותמותה, אז למעשה הנגיף קיבל תהודה מאוד גדולה, והיום הוא נפוץ כמעט בכל מקום. וזה, תכף אנחנו נתייחס למאפיינים, לתפוצה הזאת. הווירוס עובר גם במגע, עובר באוויר, או שחייב להיות מארח, שאני חייב להקץ על ידי יתוש במצרים או בישראל או במקום אחר, ואז כשאני נוסע לאמריקה, יתוש עוקץ אותי, שואב אותו ומעביר אותו לשכן שלי. זאת שאלה מצוינת. אין העברה מאדם לאדם. אנחנו יודעים שיתוש הוא למעשה הוקטור, הוא האמצעי שבו הנגיף עובר מעופות, שזה בעצם המאחסן העיקרי של הנגיף, לבני האדם. יש דרכי העברה נוספים, כמו במנות דם, בהשתלת איברים, אפילו בלידה, אבל העברה מאדם לאדם לא מתרחשת, אלא אם אדם שהוא חולה במחלה, תורם מנת דם, והמנה הספציפית הזאת ניתנת למישהו אחר, שזה משהו נדיר למדי. מה שיעור הסיבוכים של המחלה? שיעור הסיבוכים הוא מאוד קטן, וחשוב מאוד להדגיש את זה. אנחנו מדברים על פחות מ-1% מהמקרים, אבל אלה סיבוכים מאוד בעייתיים. מה, דלקת מוח, אתה כבר רמזת לנו? דלקת קומי המוח, כן. ודלקת של רקמת המוח עצמה, מנינגיטיס או מנינגואנצפליטיס, ובמקרים מסוימים פשוט שיתוק של גפה. ויצא לי בשנים האחרונות של לטפל בכמה חולים, נגרם שיתוק של רגל או של יד או של יד ורגל. שחולף או שהוא... בחלק מהמקרים הנזק הוא קבוע ובחלק קטן הוא נזק שמשתפר, אבל אני לא יכול להגיד כן, באופן ודאי שזה תמיד יכול. בוא ספר לו על המחקר. המחקר למעשה זה התחיל מתצפית שלי בעשר של מחרונות שבהם ראינו
לא מעט מטופלים שהושפזו מחלקה עם תסמינים קשים של המחלה, ומה שהיה משותף לכולם זה שכולם היו יהודים ממוצע אשכנזי. עכשיו, למה התצפית הייתה כל כך חזקה באזור בית חולים העמק? זה בית חולים שמשלט אוכלוסייה שמרביתה אוכלוסייה ערבית, 60-63%. ודווקא כל החולים הקשים שטיפלתי בהם, גם אצלי וגם בשאר המחלקות, היו יהודים ממוצע אשכנזי. פניתי למשרד הבריאות וביקשתי נתונים כלל ארציים, כדי לבדוק האם כן. התצפית שלי היא מקומית או כלל ארצית. או כללית, כן. והיא הייתה מאוד, מאוד, מאוד משכנעת ברמה הארצית. מעל 95% מהאנשים שלקו במחלה קשה והושפזו בבתי החולים השונים בארץ, היו יהודים ממוצע אשכנזי. אנחנו יודעים מדוע? יש מלא ספיקולציות. השערות, כן. השערות. כשבעצם באתי והתחלתי לחקור את הספרות, אז אתה מוצא בספרות נתונים על תחלואה מאוד ייחודית בקרב צפון אמריקאים ממוצע אנגלו-סקסי. כשהמחלה הרבה פחות קשה בשחורים ובהיספנים. וכאן בארץ, כשגם התחלתי לבדוק האם אני יכול לבדוק את אותם מוטציות נקודתיות, אותם שינויים גנטיים כן. מזרים נקודתיים בגנום האנושי, האם הם גם קיימים אצלנו כמו שמצאו אותם בצפון אמריקה. המחקר כלל למעשה קרוב ל-50 מטופלים שלקו מחלה קשה וביקורות, ומצאתי שינויים גנטיים ספציפיים באותם גנים שמייצרים חלבונים שנלחמים בנגיף. האפיון היה מאוד מעניין, זה מחזק את התצפית הקלינית שאנחנו רואים אותה, והתקווה היא שבעתיד נוכל לרדת לעומקם של הדברים ולאפיין בדיוק את הנזק שאותם אנשים, אותם אנשים שחלו מחלם, למעשה מה המאפיין הגנטי היותר ייחודי, יותר ספציפי, יותר ספציפי. של אותם אנשים. יכול להיות שהשד העדתי שוב יצא מהבקבוק. כן, כן. בכיוון הפוך, כן. יש אפשרות להיזהר מהמחלה? למעשה, מאחר ואין טיפול למחלה ואין חיסון לצערי עד היום, כן. הדרך הטובה ביותר זה על ידי מניעה. ומאחר ורוב רובם של המקרים זה הדבקה על ידי עקיצת יתושים, זה למעשה לחסל את מאגרי המים העומדים שמהווים אזור ריבוי ליתושים, כן. ו... התגוננות ברמת הפרט. ברמת הפרט זה למעשה בחודשי הקיץ, כי המחלה פעילה מאמצע אוגוסט עד סוף אוקטובר, בחודשים החמים של השנה, להשתמש בדוחי יתושים, כשאתה יוצא בערב להשתמש בלבוש ארוך, לשימוש באווררים, גם בתוך הבית, גם במרפסת, לשימוש ברשתות כדי לדגום... למנוע אותם. לאווררים מפריעים ליתושים? בהחלט. וכמובן, ברמת הכלל, ברמת האחריות של המועצות האזוריות ושל העיריות ושל המדינה, זה לסלק מאגרי מים עומדים. כמו בריכות, אתה יודע, מים שעומדים בתוך הגרטלים, בעציציות וכדומה. תודה רבה, נקווה שיהיו כמה שפחות מקרים. תודה רבה לפרופסור משנה נעיל בשרת. ולכם הצופים בבית, סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בין ה-10 ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו. להתראות, תיזהרו מיתושים. תודה. יופי, כמה דקות. We'll be right back.